טוב, השיר הבא מוקדש ל... טוב, איך מתחילים עם בנות וכל מיני דברים כאלה? כן, אבל בצורה מאוד מסובכת של המוח שלי. כן, כי הוא כל הזמן על סמים ודברים כאלה. לא, אני לא על סמים, אבל אני על משהו. חתכו לו את התחת, אז הוא כאילו כואב לו. זה קרה בזמן האחרון לפני שבועיים. תודה רבה. אוקיי. לשיר הבא קוראים instructions. To read clouds. Be